אז אמרת שכלום לא יכול לקרות בעולם כה קטן, כן הוא קטן. וכאן האמנו שגם אונייה קטנה ששטה על דף משובץ יכולה, והנה היא יושבת עייפה, מסוגלת להרבה יותר ממנה, היא קמה ולא שם, והיא מסמיקה ולוחשת כך, תצייר פה עץ וצמחים עננים, וכולם עוברים וקצת משתנים, וכן יש סיבה שזה כאן, ומביטים בילדה הקטנה הזאת שרק נזרקה, מתנשפת בוכה, והיא מבקשת שהם רק יהיו איתה, שיבינו שכל המשחק לא משחק. תגיד לי אחי, למה כולם חושקים בך? לא צריך אותה כדי לאכול ולישון, היא קמה ולא שם, והיא מסמיקה ולוחשת כך, תצייר פה עץ וצמחים עננים, וכולם עוברים וקצת משתנים, וכן יש סיבה שזה כאן. כה אמר אדוני צבאות, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים, ואיש משנתו בידו מרוב ימים, ורחובות העיר ימלאו ילדים וילדות משחקים ברחובותיה. מסמיקה ולוחשת כך, תצייר פה עץ וצמחים עננים, וכולם עוברים, חושבים קצת ובורחים, אולי לא בא הזמן. ב2000 השנים שלא היינו פה חווית המון. מלחמות, שלום, לידות, מוות, ויותר מכל, שממה. דממה שעשתה לך יותר רעש משאגתם של אלפי אריות. אולי זו הסיבה שאת כבר לא מצליחה לדבר.
הזמן שעכשיו עובר, איך את עדיין מסוגלת? אולי זהו אותו הזמן שמחיה אותך ונותן לך קצת תקווה. אבל כמו כל שעון, הגלגלים מתלכלכים, מתמלאים באבק ולבסוף נשחקים. ומי תהי ביום שבו יעצר? אז אני קורא לכם, אנשים שמצפים שהשעון יעבוד מאליו. מישהו צריך לתקן אותו, לא? כי יש פה אבק. הרבה אבק. מי אתם שתגידו יהיה טוב? אתם אלה שיעשו את זה.